ברוכים הבאים לגן החיות גנחה שבצומת מנחה. גן החיות היחידי בעולם שמוסיף למערכת המיזוג שלו קצת גז צחוק, כדי לשמור על מורל גבוה. זוהי שעת צהריים, ומנהל גן החיות מר ארתור פיקולו בדיוק חש אכזבה מהאסתטיקה של גן החיות. יונתי! כן, מר פיקולו? יונתי, החיות בגן החיות שלנו מזניחות את עצמן. מזניחות את עצמן? הזברות לא מתאפרות בבוקר, הרעמה של האריה כולה רסטות, הקקדו לא עונד הגילים, החזירים לא שמים דאודורנט, זה גועל נפש, דורותי. החיות שלנו צריכות יותר פינס, יותר שיק, יותר גלאם. אז אולי נהפוך את גן החיות שלנו לגן חיות הכי יוקרתי בארץ. שתו? לא, את חדה, את מושחזת, את חריפה. המחשבה שלך יותר מורכבת משולחן באיקאה. דורותי, אני גאה להעניק לך תעודת הוקרה. דורותי היקרה, לנצח לזכור את תרומתך. מר פיקולו, אני לא מאמינה שאנחנו משנים את גן החיות והופכים אותו לגן חיות יוקרתי. לא, לא משנים שום דבר, רק עושים פרסומת. בואו לגן החיות גנחה המחודש. הוא עולה יותר כסף מטאבלט, דור חמישי. אנחנו שורפים פה יותר כסף ביום אחד ממה שאבא שלכם ואימא שלכם מרוויחים בשנה. בואו אלינו לפגוש את הפיל העשיר ביותר בעולם, פיל גייטס. אצלנו בגן החיות כל אחד זוכה לקבלת פנים של סלב וזוכה לשתות את השמפניה היוקרתית ביותר בעולם. טעים. בואו לגן החיות היוקרתי ביותר על כדור הארץ. זה יקר, זה אופנתי, זה פאשן. אז למה אתם מחכים? חייכו למצלמות. דורותי, תחייכי. בואו לגנחה. טוב, כולם, להסתדר, זה אחלה ספוט לפיקצ'ר, לא לזוז. לא לזוז, כבר שבוע אנחנו לא זזים פה, בבא, אולי צלם כבר. עד השנייה, ריקי, מה התנפח? מה התנפחתי? אני עוד מעט יולדת, זה הכל, זה מה התנפחתי. עד השנייה, אז תתאפקי, עושים תמונה לפייסבוק. יאללה. בסדר, אבל כמה זמן מבנת כאן כדי לראות חיות או כדי לצלם תמונה? שנייה, עדן, גם את פתחת את הפעד. מה יותר חשוב לך, לראות חיות או תמונה לפייסבוק? שנייה, תסתדרו, לא לזוז, ומוכנים? מוכנים ו... לבריאות. שנייה, זה מרעיד את העדשה, אי אפשר... נו, שנייה, נו, בבו. שנייה, אני... בואו בינתיים נלך להיפופוטמי. מה הפופוטמי? תגידי מאיפה הבאת את הרעיון הזה? מה קרה? אבא קצת חולה, מפקירים אותו, הולכים להפופוטמים? מה, אנחנו בהמות? לא עושים ככה, קופ. שנייה, נו, שנייה. מוכנים ו... קח לך. יאללה, שנהיה בריאים. שנהיה בריאים, יאללה. היי, לא אלישה. שנייה, אלישה. מה התנפחת, אלישה? מוכנים, ו... לבריאות. לא, אמרתי לך שהדבקת אותי עד. יאללה, מוכנים? לך לפופוטמי.
מה זה זה? די-ג'יי אלדד מאוד אוהב חיות. בגיל 7 הוא קיבל את החיה הראשונה שלו, כלב. לאחרונה הוא קיבל את החיה השנייה שלו, פרושים. אתם איתנו על ערב, כן, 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 לא, שידור חי לכל חי. הכל שדיר לכל דיר, הכל כלול לכל לול, לול, לול. בואו נצא לדרך עם משהו מפוצץ. הסיפור אחר. הדוגמנית ג'נה שימפנז צילמה פרסומת לבושם חדש בניחוח לכלוך אוזניים. לפעמים הריחות הנעימים ביותר נמצאים בתוך האוזן שלה, לג'יפה. אאוץ', לעניין אחר. קוף העסקים אדוארדו קיבל לפטופ חדש. האם הוא היה מבסוט מהמתנה? כנראה שלא. אאוץ', והנה היא. מי זו? צ'ינסטוש. היום סלפי. קבלו סלפי מלקט במיוחד. וקבלו סלפי שמח במיוחד. אאוץ'. צ'יק או ג'וק? היי, ערב כן, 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 לא, לסטייליסטית בהה ההלבשה, סתמית לוי. היי, אלדד. אני מקווה שהחתולות לא קופצות עליך כל היום. למה? כי אתה לבוש פח. אוי, אתה כל כך בונוס טייט. אאוץ'. סתמית, מי קיבל ג'יק, מי קיבל ג'וק? מעצב העל אייל גדעון שצולם רץ בטיול בצפון. וואו. בחיית, גדעון, אני יודעת שהקליטה בג'ונגל לא משהו, אבל לצאת לריצה עם אנטנה על הראש. את ערוץ האופנה הוא בטח לא קולט. איי, שאולי די להיות קנצ'ן סטאם. עד כאן, ערב כן, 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 לא. אנחנו נהיה כאן גם מחר בשידור חי לכל חי, עם ראיון בלעדי עם תרנגול הודו שחזר מתאילנד, ותרנגול תאילנד שחזר מהודו. ביי. יא, טוב, כולם להסתדר, זה אחלה ספוט לפיקצ'ר, לא לזוז. טוב, בבו, יאללה, כבר שאתה אומר לנו את זה, עוד לא ראינו חיה אחת, בבו. בסדר, שנייה, מה התנפחת? ריקי, שנייה, מתארגן ומצלם. מוכנים? צלם. תייג. תעלה. ו... יש, צילמתי. על המאמינה. תראו איזה פיקצ'ר, תראו איזה פיקצ'ר. יש, שווה. יש, אלוהים, יש. אבא, תייג. נראה, נתייג, נעלה את זה לפייסבוק, אינסטגרם, פליקס, וימאו, או גוגל פלוס ויוטיוב. מה הסיסמה, קובי? בוא שנייה, נראה, נלחץ שייר ואשר. שנייה, מה זה? איפה נעלמה התמונה? אתה מחקת את התמונה. מה? אתה לחצת דליט במקום שייר, נו, בואי. איזה לטח אתה, בבו. שנייה, שנייה, מה התנפחת? שנייה, בטח אפשר למחזר את זה, שנייה. איפה הסל מחזור? שם. זוהי מרפאת החיות של דוקטור לטקס, רופא בעל כישרון אדיר. בנגינה על פסנתר, ולא ברפואה. עם... ג'קי האוגר. אני. אחרי שבדקתי את האוגר שלך בדיקה מעמיקה, הגעתי למסקנה שסך הכל הוא בריא לחלוטין ואין צורך בניתוח. ללא ספק, אחד האוגרים הבריאים שפגשתי בחיי. תודה, דוקטור. דוגמה לבריאות. מגר! מושלמת. אבל בכל זאת, את כבר שילמת על ניתוח, אני כבר פה, את כבר פה, ג'קי האוגר כבר פה. החלטתי לפנק אותו בחבילת הפינוק שלנו, שכוללת ספא, מסאז' ודיקור סיני. אני מציע שנראה אותו. אוקיי. אילה! אבל זה קיפוד. זה האוגר. הוא כרגע בדיקור. צריך לשמור על שקט. הוא תתח. ביי, ג'קי. כבר 20 שנה שהשף אנרי טוטו מגיע בכל בוקר לעבודה ומכין את אותו האוכל לאותן החיות. לפעמים, השגרה מתחילה להשפיע עליו. השף אנרי, השף אנרי צריך להגיש את האוכל לארנבת. היא רוצה לאכול... חביתת גזר עם מלא סלרי. היא אוכלת את זה בכל יום שלישי. הכנתי את זה מראש. תגיש את המנה. השף אנרי, הכל בסדר?
לפעמים אני מרגיש שאני צריך שינוי בחיים שלי. הייתי רוצה להתנסות בשיטות בישול חדשות. למשל, בישול בחושך. פיליפ, אתה כאן לידי? אני חושב שכן, השף אנרי. ראית איפה הסיר עם המים הרותחים? אני חושב ש... אבל המכנס שלי! תזהר לא להפיל את המחבת. בישול מולקולרי. מיד אנחנו נפגיש בין מולקולת הסוכר למולקולת המלח כדי ליצור מולקולה בטעם חדש ומרגש. מוכן? כן. לא לזוז? לא לזוז? בישול באבנים. תטעם. זה גאוני, זה בדיוק מה שחיפשתי. בישול בלי ידיים. פיליפ יקירי, תעביר לי בבקשה את הבצל ותוסיף אותו אל התבשיל. כן, השף אנרי. תוסיף קצת שורש סלרי. בבקשה, השף אנרי. עכשיו קצת סוכר. כן, השף אנרי. ועכשיו תוסיף רק כמה ביצים. בבקשה. עכשיו פיליפ רק תטעם. האם חסר קצת מלח? ממש טעים, השף אנרי. אתה רואה, אתה רואה, אני אוהב כל פעם להמציא את עצמי מחדש. זה גאוני, זה קלאסה, זה אנרי טוטו. תיאבון. היום המאבטח של גן החיות גנחה חולה, ואת מקומו ממלאת הגברת ציפית קיטן אבנרי, שהיא בעצמה טיפוס חשוד. טוב, הם יכולים להיכנס, רק פעם הבאה תעשו איזה מקלחת לפני שאתם באים לכאן, גועל נפש. הבא בתור, כן, מחליטה להתעלק ללא סיבה. שלום, אדוני. שלום. מה זה המבטא הזה שאני שומעת בקול שלך? מבטא? אין לי שום מבטא. אין, אנחנו תכף נבדוק את זה. תגבורת, אני מבקשת להיות בהיקון, תודה. תח לי בבקשה את התיק ותוציא את כל כלי הנשק שיש עליך. אין לי שום כלי נשק, מה את מדברת? אנחנו תכף נבדוק את זה, אדוני. מה זה? מה עושה רעש כל כך חריף? מה זה, אדוני? תפוח. למי התכוונת לפגוע עם התפוח הזה? זה תפוח, איך אני אמור לפגוע במישהו עם תפוח? ככה. אך! אוי! אה? כאב או לא כאב, אדוני? כאב, כאב. אה, יפה, בואו נמשיך בבדיקה. מה זה? מה יש לך שם, אלוהים? מטבעות, מטבעות. מטבעות? אתה רוצה שאני אראה לך איך אני פוגעת בחיים המטבעות? לא, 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 לא. אז אני מחרימה לך אותם. מה? אוקיי, בוא נמשיך. מה זה, אדוני? מה אתה מחזיק פה? זה קוצץ ציפורניים. קוצץ ציפורניים? זקוקה לתגבורת, זקוקה לתגבורת לגנחה שבצומת מנחה. תרימו משטרה, צבא, קריבי גישושת, דוברמנים, משמר הגבול, תרימו מסוק לאוויר, קדימה דחוף, אני צריכה אתכם עכשיו. הוא מהווה סכנה, ולא רק סכנה, הוא גם איום דמוגרפי על כל המדינה. קחו אותו מפה. מה זה? גועל נפש, חוליגן. שלום, בוקר טוב, מי הבא בתור? טוב, אם אין אף אחד, אני אצא להפסקת צהריים. וכך תם לו עוד יום בגן החיות גנחה שבצומת מנחה. עכשיו יוציאו מכל החיות את האוויר, ישימו אותן במחסן, ומחר בבוקר ינפחו אותן מחדש. Oh!
מדוזה.